אהלן, אני עדי מרציאנו, אני אימא להודיה שנמצאת כרגע בשנה השנייה שלה בגן חב"ד, ואימא לנתנאל ולאיתמר שהם בוגרי הגן. אני ממליצה מאוד על הגן המקסים הזה, אני חושבת שזה גן מדהים באווירה משפחתית, באמת משהו אחר. מעבר לזה שהילדה שלי הולכת בכיף בבוקר לגן וחוזרת הביתה עם חוויות ושמחה, אחד הדברים ככה שהם ממש משמעותיים עבורי בגן הזה זה הערכים שהילדים מקבלים בהם, ערכים של סולידריות חברתית, של אכפתיות, של אהבה. אני רואה ככה על הילדים הגדולים שלי שזה באמת משהו שממשיך איתם הלאה, גם כרגע כשהם בבית הספר, ואני מקווה שזה גם ימשיך איתם לחיים בכלל, וזה באמת משהו שהגיע מהגן. דינה הגננת היא פשוט מדהימה, לפעמים בערב ככה אני מדברת איתה קצת על הודיה או על הילדים הגדולים שהיו אצלה, ואני נדהמת לגלות איך היא רואה את הילד ואכפת לה, והיא יודעת ממש לדייק את הדברים שנכונים עבור הילד, ויודעת לפעמים להגיד לי דברים שבאמת צריך להתבונן בילד כדי לראות את זה. יש בגן הזה 20 ומשהו ילדים, ועדיין הילדה שלי מקבלת התייחסות אישית ונהדרת. בנוסף לצוות כמובן כולו שהוא מלא בחום ואהבה ובאמת עוטף את הילד מכל הכיוונים, ממליצה בחום.